סיאן זה אמת, רבותיי, אני רוצה שתדעו. סיאן זה אמת, זה כתוב בתורה הקדושה. אסור לעשות סיאנס, לא תדרשו אל המתים, זה איסור מן התורה, יש מחלוקת אם זה קראת או לאו, איך שלא יהיה איסור דאורייתא מהאיקה, יש פה איסור מן התורה. בקיצור רבותיי, באחד המאסרים הייתי בכלא באר שבע בדקל, בסייעתא דשמיא בא איזה בחור, אומר לי הרב, עידן גלב מיפו, אומר לי הרב תגיד את השם, הכל טוב, גם תגיד שעשיתי תשובה. עשה תשובה, יותר לא עושה סיאנסים. הפך להם את אלה. בין אלה לדקל או עלי קדר בבאר שבע, אשל יש חומה, חומה מפרידה. הוא הפך את אלה בסיאנסים. אתה מפקד אגף? אומר לו מפקד אגף, אמא שלך נפטרה או חיה? אומר לו מתה. אומר לו בוא תראה, מה אתה רוצה לשאול אותה? אני מעלה אותה בסיאנס. עכשיו מי שעדיין לא זכה להיכנס ולהתחיל את הגן עדן, גיהינם גן עדן, והוא נמצא בכף הקלע, אפשר להעלות אותו בסיאנס. זה פשוט, אתם לא יודעים כמה זה פשוט. גם כן כל הסיאנס, איך שזה הולך, אותיות מעלה ועטף, מספרים מ-1 עד 9, 0, כן, לא, כניסה, יציאה, זה על פי התורה גם יש את זה אמת. אני בעיניים שלי בורא עולם יודע אמת לאמיתה, ראיתי את הדברים הללו, לא בסיפורים, בעיניים שלי, היינו בחדרים סגורים, בתי סוהר, אין לך הרבה לאן וכו', רואים את הכל בעיניים. אתם יודעים שהייתי בבית הסוהר, אז מטבע הדברים באים אליי כולם ומתוודים בארבע עיניים. כל אחד רוצה לחזור בתשובה. כל אחד לפני בית משפט, עולה לעליון, עולה למחוזי. אז רוצים לעשות תשובה, הרב, נכשלתי בזה. אז כל אחד היה בא מתוודה, והייתי נותן להם תיקונים, ברוך השם. כל אחד היה בא מתוודה לי במה שהוא פגם וקלקל. בא אליי איזה בחור מאשקלון, אומר לי, מתוודה שבועיים לפני הסיאנס. תראו איך זה מתקשר אחד בשני. שבועיים לפני הסיאנס, הוא אומר לי, הרב, אני חושב שאשתו בוגדת בו. כך הוא אומר את זה על עצמו. חושב שאשתו בוגדת בו, עשה טלפון לאיזה חבר, אומר, ראה אותה עולה לאוטו, והיא יותר מדי קצת וכו' וכו'. מה לעשות הרב? אמרתי לו, תמתין, שפוט שנתיים, נשאר לו חודש. אמרתי לו, עוד מעט תצא בחוץ, הרגעתי אותו, ניסיתי קצת בלבל אותו שהוא לא ישלח למישהו, כי הוא רצה שיפגיעו בה וכו' וכו'. הורדתי אותו קצת, איך שלא יהיה שבועיים אחרי הסיאנס, 18 איש בחדר אנחנו, 18 איש. מתחיל הסיאנס, מי פה איתנו, מי פה איתנו, רבותיי, יעידו שמיים וארץ, בעיניים שלי אני רואה את זה. אף אחד לא נוגע בכוס, ככה האצבע מעל הכוס. אף אחד לא נוגע בה. איך שהכוס מתחילה, זה כוס זכוכית כבדה של הקפה, אבל הפוכה, כן? הפוכה מלמטה פה, ככה ומניח את האצבע מעל הכוס, ושואל מי פה איתנו, מי פה איתנו, ואתה רואה את הכוס איך שהיא הולכת לכניסה, רוח עוטפת אותה, לוקחת אותה לכניסה, והיא באה לאמצע. אומר לו, איך קוראים לך? הכוס הולכת ככה ועומדת שין, מם, עין, וו, נון, שימון. ורבותיי, נאמנה, אני אומר לכם משהו מדהים. פה עם האצבע, אוריאל ממן מירושלים, גם עשה תשובה ברוך השם. עידן גלב מיפו ופנחס אחד מאלת. שלושה בחורים, שלושה אצבעות ו-18 איש בחדר. והכוס הולכת ככה על הדופן של השולחן. כאילו היא בצד, וכשהיא עוברת מאות לעוד, היא גם עומדת באוויר. אתם רואים מה אני עושה ככה? ככה היא הולכת על השולחן. והם עם האצבע רק ככה, בצורה כזאת. אין מצב בעולם שהכוס לא תיפול. רק רוח, אתה רואה את הרוח, אתה לא תישן יומיים, אתה לא יכול להירדם. אתה רואה את הרוח, איך היא עוטפת את הכוס, ואיך היא מריצה את הכוס מאות לעוד, זה משהו מדהים. מי פה איתנו, מי פה איתנו? שין, מ, עין, וו, נון, שימון. שימון, מאיפה אתה? מאשקלון. שימון, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לדבר עם הבן שלי. רבותיי, עכשיו 18 איש בחדר, התחילה הכוס לזוז בסיאנס, חמש בחורים גנגסטרים בורחים בחוץ. כן, בחורים טובים. חמש יוצאים בחוץ, לא יכולים לראות את זה. פחדים, נשארנו בחדר 13 איש מכל הארץ. מנהריה עד אלת. בסייעתא דשמיא כולם רואים את זה, אנוכי עבדכם, אומר מזמורי תהילים. מזמורי תהילים, בשביל שלא תיכנס בי חס ושלום הרוח. הסכנה בסיאנס, באמת שחת בשבת מסיגריה, עם 200 פעם סיאנס. אנשים שומעים סיאנס, נמתחים, נבהלים, סיאנס. הלוואי היו מפחדים מחילול שבת, כמו שמפחדים מסיאנס. זה במאמר מוסגר, אני אומר את הדבר הזה. אבל הפחד בסיאנס זה שהרוח לא תיכנס בתוך בן אדם. זה הפחד, כי אדם יכול להיגנב. לא זריקות, לא תרופות. הרבה אנשים נמצאים בברבנל, בטירה, בכל מיני מקומות. באר יעקב, בכל מיני מקומות, הם לא משוגעים. זה דיבוק. נכנסה בהם רוח. וזה הבלבול, הטירוף הדעת, ואז נותנים להם תרופות וזה, משגעים אותם, מגניבים אותם עוד יותר, כי לא יודעים להתעסק בזה. הליבה באמת זה דיבוק, יש הרבה אנשים עד היום שככה, מישהו כועס, הרבה הרבה כועס, שידע האדם שיש בו רוח,
אומר הזוהר הקדוש, אדם שרגיל מאוד בכעס, יש בו רוח. וזה צריך ללכת לחכם, לדבר עם חכם, להסביר לו את הדברים וכו', ולהגיע לתיקון. מה לעשות? בקיצור רבותיי, הבחור הזה, שמעון מאשקלון, מבקש את הבן שלו. אני לא רוצה להגיד לכם את השם של הבן שלו, נקרא לבן שלו סמי, אבל זה לא השם של הבן שלו, כי זה מצולם, אני לא רוצה שיהיה לו נעים וכו'. אומרים לו, שמעון, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה שסמי יתקרב לשולחן. אני רוצה שסמי יתקרב לשולחן. רבותיי, רואים את הכל זזה? סמי הבחור הזה אומר לו, אבא, זה אתה? זה שהתוודה לי בבית כנסת שבועיים לפני שאשתו בוגדת בו. ככה הוא חושב. אומר לו, אבא, זה אתה? אומר לו, כן. אני אוהב אותך, אבא, הוא מתחיל לבכות. אומר לו, אבא, אני יכול לשאול אותך שאלה על הדעת שבאמת זה אתה? אומר לו, כן. ואז הוא אומר לו, אבא, שהייתי קטן, מאיפה עברנו לאיפה עברנו? ובן כמה הייתי? ככה הוא שואל את אבא שלו. אומר לו, היית בן 4? עברנו מנווה שאנן לאשקלון. אותי, הוא אמר לו את זה נאמנה. כולם בחרו בחדר. הוא ירד על הברכיים, זה היה שולחן קטר. נמוך, ירד על הברכיים, חיבק את השולחן והתחיל לבכות. אומר לו, אבא, אני אוהב אותך, אבא, סליחה. הוא לא זכה להיות לידו במוות שלו. אבא שלו לא זכה לתשובה. הוא נפטר לפני 9 שנים. 9 שנים ועדיין הוא בכף הכלא, רבותיי. אמת לאמיתה, הוא כותב, הוא בכף הכלא. אבא שלו הלך עם גויות, זר על ותלה, נידה, נכשל גם עם אשת איש בר מינן. לא עשה תשובה, נפטר מן העולם בלי תשובה. אחד הדברים הקשים בעולם זה שאדם נפטר מן העולם בלי תשובה. והוא רחום מכפר עוון, אין יותר קטלני מזה, רבותיי. בקיצור, רבותיי, אבא שלו אומר לו, את השם שלו, אומר לו, סמי, תעזור לי, תעזור לי. אומר לו, אבא, איך אתה מרגיש? הכוס הולכת על הסיאנס, צדי עין רש. מה זה אומר יניב, צדי עין רש? צער, ג' ד' ו' ל'. כל זה אתה מחבר בעיניים, אתה רואה את האותיות. גדול, מ' א' ו' ד', מ' א' ו' ד', מ' א' ו' ד'. צער גדול מאוד, מאוד, מאוד. אומר לו, אבא, למה? אומר לו, הוא נמצא בכף הכלא. ככה הוא כותב לו, רואים את זה בעיניים. הוא בכף הכלא. אומר לו, אבא, נו, מה קורה בכף הכלא? אומר שאין לו מנוחה, וכל הזמן מכים אותו מכות של אש. הנשמה שלו היא הולכת מדחי אל דחי בחלל, וכל הזמן הם במרחק ממנו של חצי מטר מטר, ומכים אותו מכות של אש. וככה הוא סובל ייסורים שנים, שנים, אין לו מנוחה. והוא כל הזמן מחפש במה להיכנס. אם יש איזה מישהו, מה זה עניין של דיבוק? כשאדם נכשל בעבירות, אז יש רשות לרוח להיכנס בו. כן, והוא רחום מכפר עוון. בקיצור, רבותיי, הוא אומר כמה הוא סובל, כמה מה שקורה איתו. הוא אומר לו, אבא, אתה רוצה להגיד לי משהו? הוא אומר לו, כן, אשתך זונה. רבותיי, יעידו שמיים וארץ, כולם רואים את זה בעיניים. אומר לו, אשתך זונה, מה שהוא חושד בה, והוא רחום מכפר עוון. אומר לו, אשתך זונה, והכוס הולכת ג' ת'. ג' ת', ג' ת'. הוא לא מפסיק, עד שהוא לא הניח, הבן שלו לא הניח את היד על הכוס, היא לא הפסיקה. זה היה משהו מדהים, אולי איזה 12-13 פעמים הכוס הולכת ג' ת', ג' ת', ג' ת'. הוא שם את היד, אומר לו, אבא, אני אתן לגט. אני אתן לגט. הוא אומר לו, תדע לך, 2:30 בלילה. אנחנו רואים בשעון. אומר לו, עכשיו היא נמצאת באוטו באשקלון. הוא אמר לו את המילה, מה שהיא עושה. לא רוצה לחזור על המילה. אומר לו, עכשיו היא באוטו, ככה וככה, ואשתך זונה. לא עלינו, לא עליכם. תראו מה זה, איך המתים יודעים מהחיים. המת יודע מהחיים מה שקורה למי שקשור אליו. כן? בסייעתא דשמיא. איך שלא יהיה, רבותיי, שמעון לא רוצה לצאת. תראו משהו מדהים. עכשיו זה בחדר, אין דבר כזה להפוך את הכוס. אתה הופך את הכוס, אתה משאיר את הרוח בחדר. השארת את הרוח בחדר, אף אחד לא יכול לישון בחדר. נגמר, מי שישן בחדר הוא בסכנה גדולה. שהרוח לא תיכנס בו. אז אומרים לו שמעון, אחרי שהוא דיבר עם הילד, והילד הבטיח לו, הוא אמר לו תשמור שבת, הוא אומר לו, אבא, אני מבטיח, תניח תפילין, אני מבטיח. לא רוצה לצאת. הם רוצים לדבר עם עוד רוחות, רוצים לשמעון, קרא לעוד רוח, והוא לא רוצה לצאת. שואלים אותו, למה אתה לא רוצה לצאת? אני רוצה שהבן שלי יעמוד ליד השולחן וישבע. כל זה אומר בסיאנס. וישבע שהוא יחזור בתשובה. ואם הוא לא יישבע, אני לא יוצא מהחדר. הבן שלו התקרב לשולחן, עמד, ואמר לו, אבא, אני נשבע שאני אחזור בתשובה. ואז הכוס הלכה ליציאה ויצא.
אני משתף אתכם בסיאנס של נידה, שנבין מה זה כוח. דיברנו, הזוהר הקדוש אומר, לט מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין תומה בעולם, אין, תחבק עם מטען יותר קל ממה שאדם פוגם ומקלקל באבון הנידה. כמה זה קשה, כמה זה קשה, כמה זה עוצר לאדם את המזל שלו. מה זה? זה השם ישמור ויציל. קודם כל, המקור של זה בתורה, כתוב בתורה, אלישע בנידה תומתה לא תקרב. זאת אומרת, אתה רק מלטף אותה, מה מכפר החיים שלי, זה סטייק חזיר אח שלי. זה לאו מן התורה. רק ללטף חיים שלי, מלטף אותם נשק, זה חזיר, סטייק חזיר, זה לאו מן התורה. אותו דבר בחורה, גם היא נכשלת. הובי, אם מקיימים יחסים, זה נקרא קראת. מה זה קראת על פי התורה? כתוב על אישה בנידה תומתה לא תקרב. אחרי תקראת, הנפש ההיא מהמאה. קראת זה 200 פעם חזיר. 200 פעם עשו. זאת אומרת, שחטה אחת בשבת, זה כאילו אכלת 200 מנות חזיר. שאדם רק יבין קצת משמעות בסייעתא דשמיא. בקיצור רבותיי, אבון הנידה כמה הוא קשה. בסיאנס, בחדר, עידן גלב מיפו, יהודי יקר מאוד מוכר בארץ, עשה תשובה, עשה דרך, עשה תשובה, יותר לא עושה את זה. בחדר זה היה בדקל בבאר שבע, 2 בלילה, בסייעתא דשמיא, באגף התורני למעלה. בקיצור, מי פה איתנו, מי פה איתנו, הכל זז, אני רואה בעיניים שלי רבותיי. שמעון יוצא מהסיאנס. שואלים עכשיו, מי פה איתנו? הכוס יוצאת, נכנסת לכניסה ובא לאמצע. מי פה איתנו, ארוני? מי איתנו? מה אתה אומר? ראית את זה פעם, ארוני? נכנסת הכוס, הכוס, תדעו לכם משהו. אני רואה את הכוס, אני יודע אם זה זכר או נקבה. אתה יכול לדעת, כמו שהגבר היה בחיים שלו ככה, פרס? ככה אתה רואה גם את הכוס. מאות לאות, איך הוא זה רץ על השולחן, גם עצבני, בסייעתא דשמיא. כן, כמו שהרבנית הייתה עדינה בחיים שלה, ככה לאט לאט, וזה ככה גם הכוס, אמת לאמיתה, ככה זה בסיאנס. אני רואה את הכוס נכנסת לאט, הולכת ככה תף, מם, רש. מה זה תף, מם, רש? תמר, זאת בחורה. תמר, מאיפה את? היא כותבת מתל אביב, אני רואה את הכל בעיניים שלי. עכשיו מה שאני אומר לכם, הכל אמת לאמיתה, הכל זה למה, כי אם לא אי אפשר להגיד את מה שאני אומר עכשיו. כולם רואים, 13 איש בחדר, כולם רואים את זה בעיניים. גלוי וידוע לפני בורא עולם, רק אמת אני דובר. בסייעתא דשמיא. מי פה איתנו? תמר. הכוס הולכת אף, ממרש. תמר, מאיפה את? מתל אביב. בת כמה את? בת 2-4. כוס הולכת 2-4, בת 24. תמר, למה נהרגת? איך נהרגת? היא כותבת תאונת דרכים. היא נדרסה למוות. סקילה. פר מינה. סוך חמור מאוד. למה? הוא שואל אותה, עידן גלב מיפו, הוא שואל אותה, למה? היא כותבת לו נון, יוד, דלד, איי. אני רואה את זה בעיניים שלי. כולם רואים. נון, יוד, דלד, איי. זה הנידה. הנידה, תראו איזה קטלני, מה זה נידה? מה זה אבון הנידה? שאדם יבין קצת, שיהיה לך כאב. אפילו אתה יודע מה, שמעת את השיעור הזה? אפילו אם לא היית כזה וכו' וכו', לפחות יש לך את הכאב הזה. איך אומר רבי נחמן מברסלב? שאתה אוכל את ה, מה שנקרא, את השומן של העבירה, של הטרף, לפחות אל תמרח אותו על הזקן. תשאיר מקום של תשובה, תשאיר איזה חרטה בלב, תשאיר איזה כאב. כשאתה עושה את העבירה שמשהו ייגע בך, זה חשוב מאוד בשמיים, מאוד מאוד. בקיצור רבותיי, תמר, למה נידה? מה זה נידה? אז הכוס קראת, קראת, חף, רש, תו. הוא מסתכל עליו, מרים את העיניים, הוא לא יודע על מי הוא ידבר, ישאל אותו מה זה קראת. מסתכל עליו, אומר לי הרב, מה זה קראת? שתקתי, ככה לא לסייע יותר מדי שם, שלא להיות שותף שם בסיאנס. גם ככה אני יושב שם בסייעתא דשמיא, זה לא הכי טוב לשבת שם. אבל ישבתי שם בשביל זיכוי הרבים. התייעצתי עם איזה דיין וזה, אמר לי, יש לך על מה לסמוך. כאילו שאתה מזכה את הרבים וכו', סתם ככה לא הייתי אומר לך לשבת שם. בקיצור, רבותיי, קראת. אז הוא אומר לה, למה קראת? היא אומרת לו, קיצור. קיצור בחיים. החיים, קראת, מה זה קראת? ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. שהאדם שהוא בא לאישה נידה, אכל חמץ בפסח, נידה, חילול שבת, כן? יש קריטויות, 36 קריטויות בתורה. שאדם שהוא נכשל בקראת, אז הוא מת בקיצור ימים ושנים. הוא לא עובר גיל 60 בדרך כלל, שימו לב כמה אנשים מתים, לא עוברים גיל 60 בדרך כלל. ואם עבר גיל 60 והיה בעבירות האלו, אז הייתה לו איזו מצווה שעמדה לו, והוא לא יקבל עליה שכר בעולמות העליונים. יש מציאות כזאת, שהוא קיבל כבר בעולם הזה להאריך ימים, או שהיה צריך לעשות איזה מעשה,
להטיב עם איזה צדיק או משהו וכולי, כמו שאומר הזוהר הקדוש. אבל כרת, מה הפירוש? או שהזרע שלו נחרד בימיו, לא יהיו לו ילדים, או שאם היו לו, לא עלינו, לא עליכם וכולי, נפטרים, או שהוא עצמו נחרטים לו החיים. מה זה? זה אבון הנידה בר מינן, אבון גויה, אשת איש בר מינן. כתוב בנביא גם, גויה זה כרת, לא עלינו, לא עליכם. לכן הזוהר הקדוש אומר, אדם שבא על הגויה, אפילו יהיה מולטי מיליארדר, קדוש ברוך הוא יביא אותו לפת לחם. זה במאמר מוסגר. בקיצור רבותיי, הרבנית תמר, עליה שלום תמר, בחדר כולם רואים, היא נפטרה ונדרסה למוות באבון נידה. באבון נידה. שואל אותה למה, היא כתבה לו חברים. מה זה חברים? היו לה חברים. היא נכשלה בנידה והכשילה את החברים. זה חבר 3 חודש בנידה, 4 חודש פה, 0.5 שנה פה. קשרים, ידידי, מה הרב, אתה יודע, זה לגיטימי, מה, בחורה צריכה חבר, מה, זה לא לגיטימי, איך אני אתחתן איתו? אמרה לי מישהי, איך אני יודע עם זה וכו' וכו'. אמרתי לה, איזה יופי, איזה המצאה, צריך לעשות אוברול בשביל לדעת אם זה מתאים או לא, מה השטויות האלה? ואז הוא מעולם כולם מתחתנים בשידוכים, בסייעת הדשמה, והכל מושלם, מושלם. בקיצור, תמר, מה קורה איתך בכף הקלע? למה אבון נידה, בת 24 נפטרה? כתוב בתורה, אלישע בנידה תאומתה לא תקרב, אחרי תיקרת הנפש האם מהמאה, זה קרת. תמר זיכרונה לברכה נדרסה למוות בגיל 24, נכשלה בנידה, הכשילה, מתה, נפטרה מתל אביב. הוא שואל אותה, עידן גלב, תמר, את מכירה מישהו פה בחדר? תקשיבו טוב, אם זה לא היה, אי אפשר להגיד את זה. האמנה, בורא עולם יודע אמת לאמיתה. זה לא נורמלי, שמע מטורף. הוא אומר לה, תמר, את מכירה מישהו פה בחדר? היא אומרת לו, כן. את מי את מכירה? היא כותבת את הרב, מנחם אדרי. יעידו שמיים וארץ. אמרתי, בסדר, כולי צמרמורות, איזה התרגשתי מאוד. כאב לי עליה מאוד, היא בכף הקלע, שורפים אותה. דברים קשים, היא מכירה אותי. אמרתי, אולי ראתה איזה שיעור, אולי ביוטיוב איזה דיסק, משהו, פייסבוק, לא יודע מה. אומר לה, מאיפה את מכירה את הרב מנחם אדרי? אז היא דיברה שטויות. אבל אני אגיד לכם מה היא אמרה, היא דיברה שטויות. אומר לה, מאיפה את מכירה את הרב מנחם אדרי? היא כתבה, הוא צדיק גדול בשמיים. צדיק גדול זה בן איש חי, בבא סאלי אנחנו לא בדמיונות. רגליים על הרצפה, הכל טוב, לא קיבלתי. הוא אומר לה, מה זאת אומרת צדיק גדול בשמיים? היא אומרת לו, התפילות שלו עושות רעש גדול בשמיים. גם את זה לא קיבלתי. לפעמים אתה מתפלל בכוונה יותר, בוכה יותר, שמח יותר, תלוי, עילת העילות, סיבת הסיבות, גם את זה לא קיבלתי. ואז הוא אומר לה, מה הכוונה התפילות שלו עושות רעש גדול בשמיים? ואז היא אומרת לו את הדבר הזה, וזה אמת, את זה קיבלתי. היא אמרה לו, הקדיש שלו, הקדיש שלו עושה רעש גדול בשמיים, בגלל זה היא מכירה אותי. רבותיי, אחד הכוונות בקדיש, שעונים יש מרבה, כשאומרים את הקדיש, זה להציל את הנשמות שנמצאות בעולם התוהו בכף הקלע. ואם אתה מכוון עליהם בזמן שאתה אומר קדיש, אז הם מכירים אותך, כי אתה עושה לעילוי נשמת המתים, הרוחות, שאין להם מנוחה. בקיצור רבותיי, תמר בתלונה, עליה שלום, שהוא שאל אותה ומה שהיא מכירה אותי וכולי מהקדיש והכוונות, אז אמרתי, באמת מעניין אותי איך קוראים לאמא שלה, אני באמת רוצה לעשות לעילוי נשמתה. אז עשיתי ככה עם היד והוא עצר, עידן גלה בצר, ואמרתי, מעניין, לא, שמעתי לו, כן? אמרתי, מעניין איך קוראים לאמא שלה. אז הוא חזר לסיאן ואז הוא אומר לה, תמר, איך קוראים לאמא? אז הכוס הלכה למד וב, נוני, לונה, תמר בת לונה. ואז עשיתי מעט ככה עוד הפעם והוא עצר ואמרתי, רבותיי, בואו נגיד שיר למעלות. 13 איש, כבר 3:30 לפנות בוקר לערך. כולם שיר למעלות, לילו נשמע תמר בת לונה. עכשיו, מי שעושה לילו נשמע תמת, אתה עושה לילו נשמע צבתא שלך, סבא שלך, או חז ושלום אם זה אבא, אמא, אתה עושה לילו נשמתם, הם יודעים שאתה עושה לילו נשמתם, רבותיי, אתה לא יודע איזה חסד של אמת. בקיצור, עשינו שיר למעלות, כולם לילו נשמע תמר. ואז אמרתי בקול, עכשיו היא מכירה את כולם. ואז עידן גלאפ שואל אותה, תמר, את מכירה עוד מישהו פה חוץ מהרב מנחם? אז היא אמרה, כן, את כולם. כי כשעושים נשמת המת, היא מכירה את כולם. תמר, את רוצה להגיד פה משהו לכולם? היא אומרת, כן, תודה רבה, תודה רבה. תראו מה זה חסד, תודה רבה. מה זה בשבילה בשמיים? כשאדם נפטר זהו, אי אפשר תפילין, אי אפשר לענות אמן. במתים חופשי. איזה צער גדול זה, יש לידך את כל המצוות, אתה יכול לעשות ים של מצוות. בסופו של דבר, זה מה שישאר, אח שלי היקר. זה מה שישאר לאדם.